רפאל לוי, סיפור חיים שורשים. עריכה כרמל נדל. כאן סבא רפי בתחפושת פורים באלכסנדריה שבמצרים. כאן כל המשפחה, סבא רפי, הדודים לוסיה וברי והסבים מאחור. כאן משפחת הסבא באלכסנדריה שבמצרים. כאן הדוד שלי לוסיה, אח של סבא. כאן סבא רפי הגיע ארצה בשנה ראשונה. כאן סבא רפי בזמן הלימודים בטכניון. זאת תעודת המחזור של סיום לטכניון. כאן בטיול לאירופה סבא רפי. כאן סבא רפי וסבתא מירי. פה החתונה של סבא רפי וסבתא מירי. כאן סבא רפי נותן לסבתא מירי טבעת. כאן סבא רפי וסבתא מירי מטיילים בזיכרון. כאן סבא רפי וסבתא מירי והדוד מנחם. סבא רפי במנוחה בבית. כאן סבא רפי בעבודה. כאן סבא רפי מדבר בטלפון כל היום. פה סיור של סבא רפי עם מהנדסים באירופה. כאן סבא רפי מסביר לחקלאים על השקיעה. סבא רפי במכון הרנטגן של סבתא מירי. סבא רפי ומירי ונוגה ורעיה דודות. רפאל לוי, סיפור חיים.